צריך להוסיף עליך מה שאתה אומר, אתה, כתוב בספר שמואל, בתחילה כתוב שאלקנה הגיע לעיר לרגל בשילו, ושם כתוב ושום בני אלי חופני את פינחוס פיהלים לשם. שאלה מלבי, מה נכנס פה העניין של חופני פינחוס בתוך המערכת הזאת? זה צריך להיות יותר מאוחר, עכשיו נורים על אלקונו, נתחלנו על כל הסיפור, מה נכנסת? זה אומר שאלקונו על אז היה כמעט יחיד, לא כמעט אנשים לא עלו לרגל, לא עלו. אז השאלה, למה באמת רק הוא, כזל גם אומרים שהוא יצטרך ללכת מתמוק מחר, לאסוף את ציבור לרגל, למה המשון לא עלה לרגל בגדלות? אומר בגלל חופני פינחוס, ביד עם השם, חופני תדעו, הם אנשים מאוד לא מדקדקים, עושים כל מיני שטיות שם בחופני פינחוס. אז הציבור אמר, מה אנחנו הולכים עלי לרגל בזמן שכהנים האלו, הם עומדים שם משרת, הם ראשי סגני הכהנים, וזה אלו, אנחנו רוצים כזה. ועל זה אומר הנובי שאלקון לכל זאת הלך למצחה, על אף שכאן שם לא יהיה בסדר, כל זאת הוא עלה. ואחר כך הוא המשיך לחיים גם כן.